אדם רגיל להאשים את המציאות שהיא לא מובנת ולא ברורה. כן, תעצרי, מה זה אומר? בעצם אם אני לוקחת את זה לעצמי, אני בעצם מאשימה את המציאות שהיא לא מבינה, אני לא מבינה את המציאות בעצם. ואת מאשימה אותה, את אומרת, למה זה קרה? מה ההיגיון בזה? למה זה קרה? למה זה? כי אני לא מבינה. המציאות לא מובנת, מה פתאום? זה לא ברור. למה אלוהים עשה את זה? למה קרה לי רעידת אדמה? למה היו צריכים למות? למה קרה לי? למה... אתה מאשים את המציאות שהיא לא מובנת ולא ברורה. נכון. אבל מה בן אדם לא מבין? שהמשוגע זה הוא. זה כמו המשוגע בא לבית משוגעים ואומר, למה הוא עושה ככה? למה הוא עושה ככה? לרופא. מה זאת אומרת? אתה המשוגע. הרופא הוא הנורמלי, אתה המשוגע, זה המציאות הנורמלית, אתה המשוגע שלא מבין את המציאות. זה לא שהמציאות משוגע. המציאות זה אתה.